רוצה להמשיך לסיפור הפרידה? אז נפרדה ממך. נפרדה ממני, ומרגיש איזושהי תלות. זאת אומרת שהיא... ואז אני שאלתי אותך אם אתה חושב שיש לזה פתרון. אם אני חושב שיש לזה איזשהו פתרון? אז אמרנו, מהצד של אלוהים אתה צריך לבדוק את זה, כי אם לא תבדוק את זה... מהצד שלי אני חושב שיכול להיות, אולי אני צריך לעשות משהו שיכול להרגיש לי, לגרום לי להרגיש טוב. אבל בסופו של דבר אני גם חושב שאנחנו אמינים של עצמנו. אם זה בהצלחות שלך, בעבודה שלך ובחיים שלך ובזה שאתה עושה עם עצמך משהו ואתה מתקדם, אז בסופו של דבר אתה מניע את עצמך ואתה גם גורם לזה, אתה מוציא מזה בסופו של דבר משהו, יוצא ממך משהו. מאשר לשבת בבית ולא יוצא ממך כלום. אז אני מאמין שאולי יכול להיות שאני אעשה משהו שכן, אני... ירגיש עם זה טוב. מה שאתה צריך לעשות, בוא נתקדם לכיוון אחר. מה שאתה צריך לעשות בפועל, okay. זה לשאול את עצמך, למה כשהייתי איתה הרגשתי טוב? Okay. ועכשיו אתה יכול לנסות להרגיש את אותו טוב בלי זה. לדוגמה, כשהייתי איתה הרגשתי טוב כי היא פרגנה לי. מסקנה, אני עוד שמפרגנים לי, מסקנה, אני צריך להעריך את עצמי יותר. Okay. אם אני אעריך את עצמי מספיק, זה לא לראה, דוגמה, עוד דוגמה. כשהייתי איתה הרגשתי שלא אני משעמם. מסקנה, אם אני אצליח להביא את עצמי למצב שלא יהיה לי משעמם, בפנים, או שלא יהיה אכפת לי שמשעמם לי, זה אותו דבר, אז אני לא ארגיש בודד. בסדר? עוד דוגמה. כשהייתי איתה הרגשתי שיש משמעות לחיים שלי. מה המסקנה? אם אני אצליח למצוא משמעות לחיים שלי, או לחלופין, אפסיק לחפש משמעות לחיים שלי, אז זה לא יהיה לי רע שאני בלעדיה. אבל, תקשיב, המהלך הזה, אם אתה עושה אותו, מוביל אותך החוצה מרצון לזוגיות. כי אם אתה תרגיש כל כך טוב, אז זה כבר לא יהיה אכפת, רק אם אתה בזוגיות או לא בזוגיות. אבל אם אתה תלך עד הסוף עם הדברים האלה, לבפנים, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, אתה בסוף תגיע למצב שמבחינתך הכל טוב או רע באותו מידה, וכבר לא אכפת אם אתה אוכל, לא אוכל, כן זוגיות, לא זוגיות, חי, מת, בריא, לא אכפת שום דבר כבר. עכשיו, אתה צריך להחליט, קודם כל שתדע שיש אופציה כזאת, אבל אתה לא חייב להיות שם. אתה יכול להגיד, אני רוצה להרגיש טוב מבפנים, ואז כבר לא משנה לי אם אני חי, מת, בריא, חולה, לא משנה כלום, או שאתה אומר לא. אני רוצה דווקא להיות איתה ולסבול מזה אפילו. למה? כי אז זה נותן לי יותר טעם לחיים ונותן לי עוד רגשות ועוד תחושות ועוד דברים. כאילו המצב שלך הוא לא בהכרח רע. בסדר, כשהיית ילד קטן לא יכלו לפגוע בך כי לא ידעת מה זה אהבה. אבל היום יכולים לפגוע בך, אבל אתה גם יכול ליהנות מהאהבה. כי אם אתה תצליח להביא את עצמך למצב שתהיה לא פגיע, אתה גם לא תוכל להתאהב. אתה מבין את זה? יש. תראה, אתה לא תוכל להתאכזב, אתה לא תוכל להתאכזב, אבל גם לא תוכל להתאהב. אתה מבין? כדי להתאכזב צריך להתאהב. כדי להתאהב אתה צריך שלך רצון. אתה יכול להגיע למצב כזה שאתה יכול לשלוט על זה? כן. בוא נלך על הכן, אפשר להגיד, לא אפשר להגיד כן, בוא נגיד שכן. איך? איך? על ידי שאתה מבין את החוקים. אתה צריך להבין את חוקי המשחק. מתי אני במצב של אהבה אכזבה, מתי אני במצב של אין אהבה אין אכזבה. להבין את החוקים. מה גורם לי להיות באכזבה ובאהבה, ומה גורם לי להיות בלי אכזבה ובאהבה. להבין את החוקים האלה. לדוגמה, אם אני קיים ורוצה, אז יש לי חיסרון. אם יש לי חיסרון ויש לי זוגיות, זה ממלא לי את החיסרון. אם אני רוצה לא להיות מחויב לזוגיות, אני צריך ללכת אחורה עד שאני לא ארצה שום דבר. אני לא ארצה שום דבר, לא יחסר לי שום דבר, אני לא צריך זוגיות, ואני לא אוכל להתאכזב, ואני גם לא אוכל ליהנות מזוגיות. שאלות על הנושא? אפשר.